ברוכים הבאים לכל מי שמגיע לשומרון, גם מימין, גם משמאל, כולם ברוכים. צאו מהטוויטר, תראו את השומרון האמיתי, תראו את ארץ ישראל האמיתית. אתם מגיעים לכאן פעם אחרי פעם כדי לייצר כאן פרובוקציות, אבל אנחנו לא ניתן לכם לייצר פרובוקציות, כי אתם באים בשנאה ואנחנו תמיד נבוא באהבה. השנאה שלכם כלפי אביתר והמילים האיומות שאתם אומרים רק מוכיחות לנו כמה שאביתר חשובה לעם ישראל, ולכן אביתר תקום על אפכם וחמתכם. כאן לממשלה, שלא תעלו בדעתכם שלא תוכלו, שלא תעלו בדעתכם שתהיה אפשרות בי לקיים את ההסכם ולהקים את הישיבה באביתר, כי עם ישראל לא ייתן לכם, אל תנסו אותנו. הישיבה באביתר תקום ותהיה שם התיישבות קבע בלי קשר לפיגוע, כי זו הארץ שלנו, אבל בטח אחרי הרציחות שהיו כאן אנחנו נבנה את הארץ שלנו, ואביתר קום תקום. ואני מבקש להגיד לכם עוד משהו, שמאלנים יקרים, הבטחתם הפגנה ענקית, הבטחתם אלפי אנשים, איפה כולם? האיחוד האירופי ייקח לכם את הכסף בחזרה, את כל היורו! רחמנות, רחמנות! האיחוד האירופי ייקח לכם את כל הכסף, לא הבאתם אנשים! אז אנחנו כאן בשומרון, אתם תוסיפו שנאה ואנחנו נוסיף אהבה, אתם תקללו ואנחנו נבנה את השומרון ונבנה את הנגב, ואנחנו יחד עם המשפחות היקרות מנחלה נבנה את אביתר. עם ישראל חי!